שלום לכולם, שמי יעקב ספושניק ואני עורך דין להגירה, מבוסס בסן דייגו, קליפורניה. בווידאו הזה אני רוצה לדבר על ויזת E2, ויזת המשקיעים, ויזת החלומות כמו שקוראים לה, לישראלים. זה עדכון אחרון בפברואר 2018, אנחנו קוראים בפברואר 2018, עשיתי מספר וידאוים השנים, ואני אעשה לינק לוידאוים הישנים שתוכלו להבין יותר מה זו הויזה הזאת. אני אתן עדכון כללי ואני אסביר טיפה מה הויזה ואז נעשה חושבים מה יקרה בעתיד. ויזת E2 היא ויזת השקעות. כרגע יש מלא מדינות שזכאיות לויזה, הרבה מדינות באירופה, איטליה, אנגליה, צרפת, מקסיקו וקנדה. ישראל כרגע לא זכאית לויזה, אנחנו נמצאים בתהליך כרגע. מה הויזה הזו מאפשרת? זו ויזה שמאפשרת עם סכום השקעה מינימלי בין 50 אלף דולר ומעלה, בדרך כלל זה בין 50 ל-100, שזה סכום די הגיוני לויזה הזאת, אבל בדרך כלל בתקופה הזאת, עם ממשל טראמפ, אנחנו מרגישים שקרוב יותר ל-100 אלף דולר, זה סכום יותר הגיוני לקבל את הויזה הזאת. ויזה מאפשרת לכם לפתוח כל עסק בארצות הברית עם השקעה כזאת, כל עוד שהכסף הזה הוא בסיכון, כל עוד שאתם באמת עושים עסק אמיתי, מעסיקים מספר עובדים, בוא נגיד בין כמה עובדים, 2-3 עובדים להתחלה, מאפשר לכם להישאר פה לתקופה של בין 3-5 שנים, indefinite, עם מערכות indefinite לכל החיים, כל עוד שהביזנס שלכם עובד. עכשיו, היתרון של ה-E2 שהיא ויזה מאוד פלקסיבל, היא מאוד גמישה, מאפשרת לכם באמת להיכנס לכל ביזנס ללא השכלה מסוימת לבעל העסק. הבעיה המרכזית עם ויזת E2 שהיא לא מובילה לגרין קארד תרתי משמע, אבל יש דרכים מעניינות כן לקבל גרין קארד, ואנחנו עשינו מספר וידאוס על התהליך הזה, ואני אעשה עוד וידאו שמסבירים בדיוק איך לעשות את המעבר מויזת E2 לגרין קארד. אבל כרגע זה לא רלוונטי, כי כרגע הויזה לא קיימת לישראל. איפה זה נמצא כרגע? כרגע, לפי הדיווחים האחרונים, אנחנו נמצאים בשלבים האחרונים של חתימות בישראל, בכנסת, במשרד הפנים, לגבי הויזה הזאת. מה זה אומר? זה אומר שכרגע ישראל יצרה ויזה מקבילה לאמריקאים להשקיע בישראל, במדינת ישראל. ויזת E2 נחתמה על ידי ממשל אובמה בעבר, שמאפשרת לישראלים להשקיע בארצות הברית. התהליך עצמו נתקע, כי ישראל הייתה צריכה להכין אמנה תאומה בארצות הברית, שכרגע זה קיים, בישראל שזה כרגע קיים. ואנחנו מחכים בעצם לחתימות האחרונות, כרגע אנחנו נמצאים בפברואר 2018, ואנחנו מקווים שב4-5 החודשים האחרונים, כל הדברים האלה יאושרו, ושגרירות ארצות הברית בתל אביב, תתחיל לקבל את הוויזות האלה, אני מקווה לקראת ספטמבר 2018, ואנחנו כמובן נעדכן את זה בעוד וידאוס, באתר שלנו ובדף הפייסבוק שלנו, שכל הלינקים יהיו פה. מה זה אומר? זה אומר שישראלים שכרגע אין להם שום אפשרות לפתוח פה עסק בארצות הברית, אם זה לא בויזת L או בויזת E1, יהיו זכאים עם סכום השקעה של כמעט 100 אלף דולר, לקנות או להתחיל כל עסק בכל מדינה בארצות הברית. זה הולך לפתוח הזדמנויות לחברות סטארט-אפ, ליזמים, לאנשים שהם בתחום ה-real estate, אם זה בתחום ה-retail, קנייה של מוצרים או מחירה. בכל דבר כמעט, אם זה consultant, אנשים שהם יועצים, יוכלו להגיע לפה ולפתוח עסקים ולהתיישב פה עם ויזה שתהיה להם בסביבות 5 שנים. מה הויזה הזאת נותנת? היא נותנת אישור עבודה לבעל העסק, אישור עבודה לבן זוג אם הם נשואים, social security לשני בני הזוג. היא ויזה מאוד מאוד חזקה, עם הטבות מיסים מאוד מאוד מעניינות. לסכם, כרגע אנחנו בהמתנה לאישור קבלת הויזה שאנשים יוכלו להתחיל להשתמש בה. אנחנו נעדכן. אם יש לכם שאלות, בבקשה לשים comments בתגובות למטה, או לשלוח לי אימייל ישירות ל-jacob@h1b.biz, ואני מבטיח לכם להמשיך לעדכן לגבי הויזה הזאת. תודה שאתם צופים, ונתראה בווידאו הבא.